הורידה לי את הלב עכשיו. טוב, אז היום יש יום הולדת ליובל, האח הקטן של הבת זוג שלי שחר. החלטתי להביא לו מתנה. ומי שדאג למתנה, אלה החבר'ה מהגלריה. תראו איזו מתנה שווה. שמעתי שהוא ממש אוהב את מסי. אני לא יכול לחכות לראות את הפרצוף שלו. איפה הוא? איפה הוא? שם? יופי! הבאתי לך מתנה. מה זה? לכבוד היום הולדת שלך, אז קודם כל מזל טוב. זה משהו מאוד מיוחד, ושמעתי שאתה אוהב איזה מישהו, אז ארגנתי לך איזה הפתעה קטנה. ואת רונלדו. מה רונלדו? שחר! שחר! A few moments later. אהבתי. אהבת? באמת? טוב. הגלריה, חבר'ה. הורידה לי את הלב עכשיו. ילד, נו, אהבת? אז אם אתם רוצים ציורים דיגיטליים, גלריה זה המקום. אני שם לכם קישור.